להשתמש איתו. את הסתובבת עוד גלית, לא? כן. שמרבן שם, כמו אישה שמרבן. איפה זה אמריקה? אה, אבל אם זה לא ככה לאחר. רפי, אתה עושה ככה, אתה נוגע ב... נפגשתם באמצע. לא, מתי זה? בשבת? לא. לא חושב, לא חושב שזה היה בשבת. לא, לא. אתה באת לחוד. אני הולכת. שם היום. שם היום. שם היום. תימנים, תימנים. שלא תחשבו שלנו לא היו שירים מזרחים.
פעם היה מתקיים, יצאנו רטובים. רק הלכתם ליד הים הלכנו? לא, הלכנו לטייל, ישבנו שם בבית קפה, בים. אנחנו למעלה ליד מגדל דוד, עלינו את הכמה מדרגות ואנחנו למעלה ברחבה. אתם רוצים ללכת לשם? מותר ללכת? חומות ירושלים. ירושלים, ירושלים. כפי שטדי קולק אומר, ירושלים. מה, הם לא רוצים לבוא? אין בעיה, ביי. הם מהצד השני בכלל. בואו נכנסים לאור. הנה כזה מקל קניתי בסין לבועז. איך היה בסין? הלו לך שירה היא אני כאילו ירושלים שזהו. מה שכן, יש לי עכשיו בעיה עם האוויר. אנחנו גם מילה, כן, הם מאוד יפה. האוויר משגע פה. לאמא, את רוצה לשתות משהו? לא תעזוב את ירושלים. מי? צודקת? המסק אבי לא יכולה בתל אביב. אני נכנסת לשער רגע, אני הולכת כל החברים בשמש. היינו צריכים להביא את כל כך הרבה שקיות יש לנו בבית, כאלה סלים. הרמוזה, קלדרון, נכון? הרמוזה, קלדרון ו... כל החבר'ה. מישהו רוצה שאני אשפוף? רוצה שאני אשפוף משהו? קחי, כן, כן, קחי את זה, אני מצלמת, ואני לא יכולה גם את זה וגם את זה. קחי את זה, והמים שלי רק תני לי לשתות קצת. עוד זה יקר אליי. בוכי, חכו. זאת, תשמעי מההסבר, תצלמי. כן, אבל לא... מפה הייתי הולכת לך לעשות... היא כובע שלי. יעקב, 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 יעקב. איפה אבא? אמא, השלט הזה. מה היה פה? מלכו! פה אימא שלי ומשפחתה גרו לפני 100 שנה, לא סתם, לא 100 שנה. That's about
הבית שלה? לא, אמא. כן? אמא אומרת שכן. כאן היה חצר עם שני סוסים, הוא קיבל בית שם. שכן. פה הייתה. פה. אתם תהיו בצל. מה זה פה? פה זה הבית שלהם, שהם גרו. פה זה הבית של הסבתא. פה הסבתא גרה. פה הם גרו. פה? כן. כאן למטה הסבתא גרה. כאן. זחלה. וכאן היה סוס עמד כל הזמן. באיזה שנה זה? מאיפה היא זוכרת? היא לא גרה כאן. היא לא הייתה נגזלה. רוחי. אבל היא לא הצלחה. רוחי כבר יצא, יצא. רוחי. היא הייתה פיתות. היא הייתה מוכרת פיתות וחילבה. לא הייתה נוכל לזה מול האור. היינו רעבים. מריחים את הרעב. מריחים את הרעב. ואני הייתי גונרת והייתי נותנת. מכל הסל הזה שהיא ערלות, הייתי גונבת פתאום והייתי נותנת לילדים, כי לא היה לנו מה לאכול. פה זה לא קודם. ואני היית צריכה... הוא היה טוב. זה עוד שנייה נופל. את שומעת, אני... מי הסבא? אתם זוכרת אותו? אשתו. היא זוכרת אותו, אני לא זוכרת אותו. הייתי בת חצי שנה. ועכשיו אנחנו היינו צריכים לקבל את המזון שלנו באזור שלנו שם. נשאל אותה, הוא איזה לקבל את המזון? צבע כאילו. חלב. לא מתפקדת זאת אימא. מנות מלחמה. קרב. ואנחנו לא היינו שייכים לכאן, לא קיבלנו קקה. אז מה, נרעב? אז היא הייתה צריכה ללכת. נרעב וללכת. את השכונה השנייה. אז הייתי צריכה בין המגזים, הייתי הולכת כאן בקירות. והיו הפגזים. והפגזות. אמא הייתה מחבקת אותי, אלא מאץ', אלא מאץ', והייתי הולכת להביא את המנות שלנו. וזה שען הליכה ברגל. איפה תמי הייתה? גם, היא הייתה בחווה. היא כבר לא הייתה בבית. היא לא, היא הייתה בנחלתי. תארי לך, היינו לבד. איפה שימון היה? הבית הזה כבר היה פה? רוחי. כן, כן, בטח, הכל היה כאן, הכל. תראה, זה כאן. פה היה שובח יונים, ופעם הפחידו אותי, והחליט אותי עם היונים. מי? נחלאות. זה כל מיני נחלות. נחלת ציון. אבא, יש פה ויטראז'. את שומעת, יונה? אסי אומרת שאיפה שחלה הייתה גרה, כן, פה. הכל הרוס. הכל הרסו את זה. תעמדי בצל. איפה? מפה הייתי הולכת. איפה חגית? איפה שהיא, הייתי עושה את הסיפור. איפה שיש. סמטאות ירושלים. שחר, גורר אותה, מה את רוצה? רגל כואבת? לא, דווקא אני... לא, אני יודע טוב, בסדר. לא האמנתי שאני אלך ככה. אז אנחנו הולכים לנחלת ישראל. איך קוראים לזה שעם הבאר? בית ישראל. בית ישראל, בית ישראל. שימו לבית ישראל. חשבתי שזה רחוק. גם אני חשבתי. איפה?
הולכים לבית ישראל. לא, לא נכון. הם שינו לגמרי. איפה החצר? סליחה, זה לא פה, איפה החצר? אז זה לא בית ישראל, זה לא עם הבאר, זה לא המקום עם הבאר. זה לא בית ישראל הישנה, על מה? זה מה שאני חשבתי שאנחנו הולכים, לא הבנתי. נו באמת, ברגל לבית ישראל הישנה, זה בקצה השני של העיר. היא חשבה שאנחנו הולכים לבית ישראל הישנה, זה בקצה השני של העיר. משהו אחר. אז מה פה היה? יש בית ישראל הישנה. מה, מה, איפה גרתם? הנה כאן היא אומרת. איפה? בואי נלך לצל. הם בנו, תראי, עשו בניין תמיד. למה? תקחו את המונית, שיגיעו לבית ישראל. אז טוב. אריה, תיקח מונית ותיקחת לבית ישראל. אבל שתדעי לה, שתדעי לה, שהיית קטנה זה נראה גדול. אני יודעת שהם היו, וכאן היה אפר. וכשהרוצה שהייתה גרה כאן, פה, איפה בצד שגר? כי היית קטנה, מלגים משתנים. שעליזה פקרת. כאן ו... רגע, איפה היה הבית שלכם? שמה. איפה שמה? שמה, היא אומרת שם כשאני יודעת אבל... אסתי, פה נכנסנו, כאן אמא הייתה עושה לנו את הביצים עם מקן. כאן היה מטבחון. וזה היה חדר בתוך חדר. וכאן היה מטבח שלי. טוב, הכל פה שיפצו. אדם אחד. ופה היה בור. בור. כאן היה בור. היינו שואבים מים מהבור. אנחנו לא הגענו לפה אף פעם שני ילדים. עוד לא נולדנו. לא, לא. הייתי מוכנה לגור כאן גם היום. תאמין. נראה אותה. מקסים. נו, אני אצלמת, חגית. שלחי לו בווייז. פה, בג'ורה. בוואטסאפ. אני יודע כמה תולעים היו יוצאים לנו מהאוזניים ומהתחת. שלחי לו בווטסאפ. היום היא מרתיחה מים בגלל זה. נכון, אימא? אופרי. תודה רבה. אני ראיתי אותה בלייט. אבא שלי, את מצלמת אותי? כן. פגרית שעלה אגליץ'. פגרי, פגרי. אל תראי את התמונה שלי. אני רוצה להצטלם איתו, רגע חד. אולי תנסה שידך. לא, תפג'י, יאללה. תגיד לי, תגיד לי, מה השם משפחה שלך? ברוך שואל, סני תימני. סרי, אתה במתי סרי? אני, לא, אני לא מתי סרי. לא, אתה לא, אבל... הוא בגיל שלי, בטוח. אבל אתה משהו ממשפחת סרי... אני לא סרי. סרי. אבל מכיר את מתי סרי? אנחנו חצי פולנים. מכיר אותו, את השחקן מתי סרי? כן, אנחנו מופיעים יחד בהצגה. כן? תמסור לו דש. כן, מסרתי. נו, צלמי. מופיעים איזה הצגה בדיוק? צילמתי. בעברית היא נקראת מישהו מתחתן מאהבה חי בייסורים. אוי. ובלדינו נקראת קינקי כזה קון אמור ביבה קון דולור. אהבת? עכשיו. לא. לפני שעה קלה, כן. חזרתי משידור ברדיו, למה לא אמרתם לי שאתם מגיעים עוד אחד? אני בפרלמנט היו כאן מי. אתה פרמל, או. כל יום שישי, בן 8, כן. תעשה לי טובה, תעבור אותו. תעזוב אותו. כן. הוא נראה, הייתי אותו לפני שבוע. מי, מי? אריה מרקה. אריה מרקה, הוא יצא איתה כתה צעירה. אריה מרקה היה חבר שלי. נו, ומה קרה לי אז? שהוא לקח אותה לסרטים, היה מסתכל עליה, לא עליו במסך. היינו כמו בסנן. מה זה אהב אותי? כן. אז מה, עשיתם... אבל נשאר מהמסך, לא אני. עשיתם סיור שורשים פה? כן. גרנו פה. היינו במשכנות, סבתא שלי הייתה שם, היינו שנה. גרנו פה. את יודעת, אני עצרתי. תנקי את השפתיים שלך רגע. צילם? אני אגיד לך למה, כי החלב של אבא שלי עדיין על השפתיים שלך. אבא שלי, יום אוכל חלב. כן. היה לנו חמור. אז איפה אתה גר? למטה. אני לא גר. איפה אתה גר? יפה, עם רש. את יודעת, כשהבן שלי נולד.